היום אני אתן לכם 3 מפתחות חשובים מאוד לבריאת מציאות וליציאה מתקיעות. ושוב, אני חוזרת לשקף הזה, זה הכרחי, זה אפשר להדפיס ולשים על הקיר. אנחנו הולכים להתחיל. יאללה. אז אנחנו נתחיל עם הסלבריטי של חוקי היקום. בואו נסתכל עליו עכשיו דרך העיניים של תרבות המאיה העתיקה. אנחנו מדברים כמובן על חוק המשיכה, על הדומה מושך דומה, אבל אנחנו נקרא לו החוק הראשון של הכישוף, ואנחנו נתחיל להסתכל עליו אחרת. אז קודם כל, הנחת היסוד שלנו היא, כדי ליצור משהו חדש בחיינו, אנחנו צריכים שיהיה לנו קודם קצת ממנו. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. קודם כל נבין מה זה אומר. אנחנו בעצם לוקחים את הכוונה שלנו, והופכים אותה לחומר. זה בעצם סוג של טקס. מה זה טקס? מה זה בעצם טקס או כישוף? זה דרכים להביא את הרוח ואת האנרגיה לתוך החומר, וככה לברוא מציאות. בואו ניקח דוגמה היפותטית, כי אף אחד פה, אף אחד בחדר הזה, וגם אני לא, אף אחד מאיתנו לא צריך ולא רוצה יותר כסף, אז זו דוגמה היפותטית, זה לא אנחנו, אבל נניח שהיינו רוצים למגנט או לזמן או לקבל יותר כסף לחיים שלנו. זו דוגמה טובה. אז מה שאנחנו עושים, כדי שיהיה לנו קודם קצת מזה, אנחנו משאירים את הארנק שלנו תמיד מלא. עכשיו, יש פה טריק, בגלל שבשנים האחרונות, וככל שהזמן עובר זה נהיה יותר ויותר אקוטי הדבר הזה, יש כל מיני מנגנונים על הפלנטה הזאת שרוצים להוציא לנו את הכסף המזומן, אבל כסף מזומן, מעבר לזה שיש לו יתרונות בהרבה רבדים, קודם כל אנרגטית יש לו יתרון מאוד גדול, כי המספרים בתוך חשבון הבנק או בכרטיס האשראי זה לא מוחשי, זה לא מרגיש לנו כסף. אנחנו לא מתחברים לזה באמת רגשית וחושית. לכן חשוב שכן יהיה לנו כסף מזומן בארנק ואנחנו כן נשתמש בו. והארנק שלנו תמיד צריך להיות מלא. זאת אומרת שגם אם יצאתי ורכשתי דברים בכסף, השתמשתי בו, אפילו אם השתמשתי עד השטר האחרון, אני תמיד אלך לכספומט וימלא אותו, כי אני רוצה שהארנק שלי יהיה מלא, כי הוא ממגנט עוד מאותו דבר. ואני אומרת לכם שזה עובד. כמובן שאנחנו צריכים גם להיות במוד של הוקרת תודה, גם כשאנחנו משלמים וגם כשאנחנו מקבלים כסף, כן? וגם להתייחס לכסף, לאהוב את התחושה שלו, לגעת בו, לאהוב אותו. יש אנשים שעושים טיהור לכסף כשהוא נכנס הביתה, כן, עם קצת מרווה ודברים. להתייחס לכסף כמו משהו שאוהבים אותו ומוקירים לו תודה, והוא יתרבה. עכשיו, אני מזמינה אתכם לנסות את זה. מי מתחיל לנסות את זה? מי עובר משימוש אובססיבי באשראי ובכל מיני טריקים טכנולוגיים למלא את הארנק שלו בכסף? אני אשמח שתרשמו לי. וכמובן כשמתחילים משהו, אז עושים את זה בעקביות. את באהבה, נהדר, יאלי. אז זה הטריק הראשון והוא מאוד חשוב. אני נותנת לכם עוד כל מיני דוגמאות על איך אנחנו מייצרים קצת ממשהו כדי למגנט אותו. אז בפנג שווי אנחנו יודעים שזו תורה מאוד מאוד כישופית, והיא אחת ההתמחויות שלי. אוקיי, אני רואה, את אומרת שזה קשוח לך ואת מפוזרת, ובכל זאת, את יודעת, להתאמץ בשביל לעשות שינוי, זה יכול להיות מעניין. הרגל אחד, תיישמו הרגל אחד קטן ותראו את השינוי. אז בפנג שווי, כשאנחנו רוצים למשוך משהו לחיים, בואו ניקח לדוגמה זוגיות, זה עוד משהו שבטח אף אחד בחדר הזה, זה לא מעניין אותו, אבל נגיד, נניח, אז כשאנחנו רוצים למשוך זוגיות, אנחנו שמים במקומות הנכונים בבית סמלים של זוגיות. למשל, כשאנחנו תולים תמונה על הקיר של המהות שאנחנו רוצים לחוות בזוגיות, אנחנו בעצם יוצרים כאן הדהוד בכמה מישורים. קודם כל ברובד האנרגטי. למהות הזאת יש תדר, ובמיקום הנכון בבית היא פשוט ממגנטת לנו את התדר הזה לתוך הבית. עכשיו, צריך להבין משהו מאוד משמעותי. הבית הוא התרחבות, הוא הרחבה של שדה האנרגיה שלנו. ולכן,
כשאנחנו מושכים לתוך הבית תדר מסוים בצורה הנכונה, אנחנו מושכים בעצם לתוך החיים שלנו את הדבר הזה. זה לא חפץ, זה הרבה מעבר לזה. עכשיו, ברמת תת המודע, המוח הוא ויזואלי, וכשאנחנו כל הזמן רואים משהו מול העיניים שמעורר בנו רגש חזק, חשוב פה הרגש החזק, כן? נוצרת הטבעה, כי המוח הוא לא מבדיל בין מציאות לדמיון, והוא מתכוונן למטרה או ליעד כמו GPS, ואז הוא עושה הכל כדי להדביק את הפער ולהביא אותנו לשם. ויש עוד רובד שזה ברמת התדר, כשאנחנו מחוברים לחזון שלנו ורואים אותו מול העיניים, כן, והחזון, אנחנו יכולים להפוך את הבית שלנו ללוח חזון, ממש ככה, ואנחנו מחברים אליו סיפור חדש, אנחנו יוצרים את התדר הנכון למגנט אלינו את מה שאנחנו רוצים. עוד דרך לעבוד עם החוק הראשון של הכישוף, זה ליצור בתוכנו, אנחנו אומרים שאנחנו צריכים קצת ממה שאנחנו רוצים למגנט, נכון? אז אנחנו רוצים ליצור בתוכנו את התדר של הדבר, אנחנו רוצים להפוך להיות הדבר לפני שבאמת הגשמנו אותו. אז נניח שאנחנו רוצים לשנות את המצב הכלכלי, או למשוך זוגיות, או אולי, סתם דוגמה, אנחנו רוצים להיות נווד דיגיטלי. לא משנה, כל חלום שהוא, לכל מהות כזאת, יש זהות אנרגטית שמתבטאת בהתנהגות וברגשות, ואנחנו יכולים לקחת את הזהות הזאת ולאמץ אותה. ממש כמו שחקן שמשחק את המלט ופשוט נכנס לתוך הדמות ונהיה המלט. אז למשל, אם אנחנו רוצים להיות נוודים דיגיטליים, וזה עדיין לא מתאפשר מהרבה דברים, אבל אנחנו רוצים את התדר הזה, אז אנחנו יכולים לקחת את הלפטופ, ולהתחיל להסתובב בארץ, אנחנו לא חייבים לנסוע לחו"ל, אבל אנחנו יכולים כל כמה זמן לקחת את עצמנו ליומיים שלושה באיזה מקום בארץ, או אם אפילו זה מאתגר כרגע, אפשר לעשות את זה בבתי קפה בעיר, כן? אבל לתת לעצמנו את התחושה, להיכנס לדמות הזאת, ופשוט לשחק את המשחק ולהרגיש את זה. אנחנו צריכים את ההרגשה, ההרגשה זה הדבר הכי עוצמתי שיש. אם אנחנו רוצים למשל להתחיל להתנהג כמו אנשי עסקים או אנשים עמידים, אנחנו יכולים להתחיל להתלבש ולהתנהג כמוהם. אם אנחנו רוצות, למשל רוצות או רוצים, במקרה הזה זה רוצות, נניח שאנחנו רוצות זוגיות, אנחנו רוצים לזמן לחיים שלנו את התחושות האלה, כמו למשל שאנחנו מקבלות פרחים מהגבר שאנחנו אוהבות. אז אנחנו יכולות קודם כל לעשות את זה לעצמנו, לקנות לעצמנו פרחים ולהרגיש את ההרגשה הזאת, להרגיש את ההרגשה, כי ההרגשה הזאת יוצרת את הדבר שממנו אנחנו רוצים ליצור עוד. ואם אנחנו רוצות ללכת עוד צעד, אנחנו יכולות להכין בבוקר שני ספלי קפה, או להבדיל, להזמין שני ספלי קפה בבית קפה. ללכת עד הסוף, לשחק את המשחק. מי מתכוון להתחיל לאמץ את זה? אני רוצה לראות מה אתם בוחרות או בוחרים ממה ששמענו פה, לקחת לחיים שלכם ולהתחיל לשחק, פשוט להתחיל לשחק, כי באמת אנחנו, במיוחד אם אנחנו בתחושת תקיעות ארוכה, אנחנו נהיות ונהיים מאוד מאוד כבדים. והחיים, הם מחכים לכלילות שלנו, למשחקיות שלנו. השפע הוא נמשך לג'וי, וכשאנחנו נורא כבדים, וכל דבר סקפטי, ולא, אבל כבר שמעתי את זה, ולא, זה שטויות, זה לא יעבוד לי, או זה מה היא מחרטטת, וזה בסדר אם כל הדברים האלה עוברים לכם בראש, אבל אני אומרת לכם שהתדר שאנחנו רוצים להכניס לחיים כדי לפרוץ את התקיעות הזאת, זה תדר של משחקיות וכלילות. אז אני שואלת אתכם עוד פעם, מה אתם מתחילים ליישם? בואו נראה מה אתם אומרים. זהו, יש פה שאלה מהממת, מור, תודה על השאלה. האם זה מספיק לדמיין את זה, או ממש חייבים בפועל לעשות או לקנות? תראו, אמרתי לכם שאני מזמינה אתכם לראות דברים בממד חדש. מהניסיון שלי, ואני באמת אלופה, המון שנים בכל הקוסמות הזאת,
כשמתחילים להוריד דברים למעשה, מתחילים לקרות ניסים. לא יעזור כלום. במיוחד אם אנחנו רגילים לדמיין ואנחנו טובים בזה, ואין לנו תוצאות. אז בואו נשנה את זווית הראייה, בואו נהיה מספיק אמיצים ואוהבים את עצמנו בשביל לשים בצד את כל מה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים ופשוט לעשות מאפס. ודרך אגב, בתור מישהי שבאמת המון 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 שנים עשתה הרבה מאוד ייעוצי פנג שווי בכל הארץ, באמת שנים ארוכות, יש דברים בפנג שווי, אני משתמשת בו בתור דוגמה, כי הוא באמת משלב את האנרגיה ואת החומר. אנחנו מורידים את האנרגיה, אנחנו מורידים את הרוח לחומר, אנחנו עושים שינויים אמיתיים, ואני מזמינה אתכם לעשות שינויים אמיתיים. ממש להיות מספיק אמיצות, ולהזמין את השתי כוסות קפה האלה בבית קפה. אז אם אנחנו רוצים משהו חדש, אנחנו צריכים ליצור קודם קצת ממנו. אני רוצה להגיד גם, רגע, יש לנו פה, אני רוצה לראות מה כתבתם בצ'אט, לגבי צבע, איזה חמודים, מה אני מציעה לגבי הצבע, איזה צבע של הארנק? מה שאת אוהבת, מה שעושה לך את זה. עוד טריק קטן לגבי הארנק זה להכניס בפנים אבן שנקראת ציטרין, שזאת אבן של שפע, אבל זאת אבן שמטהרים, צריך לטהר אותה ממש כל כמה ימים בתוך הארנק. מאוד מאוד מציעה פשוט לקנות בכסף מזומן ושיהיה כסף מזומן בארנק ולברך את הכסף גם כשאנחנו משלמים וגם כשאנחנו מקבלים. כשאני משלמת, אני יודעת, אני אומרת שאני מברכת את הבן אדם שאני נותנת לו את זה בשפע אקספוננציאלי, כי אני יודעת שכשאני מברכת מישהו אחר, זה חוזר אליי. איך מתארים? אפילו עם מרווה, אפשר לקחת את השטרות כשאנחנו מביאים אותם הביתה, חוזרים הביתה, להוציא אותם מהארנק, לעשות איתם כזה קצת עם המרווה, ופשוט לתת להם רגליות עם זה, כי בכל זאת אנחנו לא יודעים איפה הם היו השטרות. אפשר גם לטהר אותם, מי שעושה רייקי, בידיים עם רייקי, אפשר לברך, פשוט לברך את הכסף, המילים שלנו יש להם כוח ענק. אז יופי, אני מקווה שתתחילו ליישם. כי מה שאני רוצה להגיד, באמת, ומי שבדרך כלל מגיע לסדנאות שלי, זה לא אנשים שנולדו אתמול. אני קוראת את מה שאת כותבת פה. כן. שוב, התדר שלנו והגישה שלנו היא מאוד מאוד חשובים. אנחנו צריכים כל הזמן להחזיק את עצמנו למעלה, ולזכור שמה שאנחנו נותנים, אנחנו גם נקבל. כל זמן להיות בדבר הזה של נתינה וקבלה, הם בעצם שני פנים של אותו, בעצם כמו 8 כזה, אין סוף כזה שיש לנו עם היקום. אז אני רוצה להדגיש פה שידע הוא לא כוח. הכוח המטורף הוא ביישום. והכי הכי חשוב זה להתמיד. ועכשיו אנחנו נעבור למפתח השני, ואתם תבינו למה התמדה זה דבר מאוד חשוב. אז תראו, אנחנו, בני האדם, שכחנו את זה, אבל אנחנו חלק מהטבע. החיים המודרניים והתכנות שיש פה על הפלנטה פשוט גרם לנו לשכוח את העובדה הכי הכי משמעותית הזאת שהאדם הוא חלק מהטבע. ולמה זה חשוב לדעת את זה? כי יש חוק טבע אחד שהוא סופר משמעותי, שמשום מה הוא... אני רואה את השאלה של שחר עם כוסות הקפה. את חמודה. יש חוק טבע אחד סופר משמעותי שמשום מה הוא נעלם מעינינו, וזה שאנחנו לא רואים אותו גורם לנו לאי הבנה בסיסית של החיים ולכאב מאוד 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 גדול. בואו נסתכל על החוק הזה. קוראים לו חוק ההצלחה או חוק הזרעים. ומה הוא בעצם אומר? ועכשיו תנשמו עמוק, כי אני יכולה להגיד לכם שלי זה שינת החיים, הדבר הספציפי הזה. הצלחה בטבע היא מינימום 1 ל-100, תכף אנחנו נראה שזה גם יותר, אבל 1 ל-100, זאת אומרת, כשאני אומרת לעצמי, כבר ניסיתי, כמה פעמים ניסיתי? 3, 4, 10,
אם לא עשינו 100 ניסיונות, אין לנו זכות להתמרמר או להתאכזב או להיות מתוסכלים. להפך, כל ניסיון שעשינו הוא פשוט זרע שזרענו. הזרעים האנרגטיים הם מתפזרים ביקום ומחזירים אלינו בטיימינג המדויק את התוצאות. תראו, זה בלוט של אלון. עכשיו אנחנו יודעים שאלונים זה עצים מאוד מאוד חזקים, וגם יש המון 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 אלונים בארץ. המון, כמובן גם בעולם, אבל אם רגע נסתכל על הארץ, המון אלונים. אין כמעט מקום שזה יער וזה לא אלונים. כמעט אין מקום. אלונים צריכים להוציא לפחות 2,000 בלוטים, כדי שבלוט אחד ייקלט ויהפך לעץ אלון. תארו לעצמכם מה היה קורה אם עץ האלון היה אומר, די, נו, עשיתי 30, גמרנו, אני לא מנסה יותר, אני פורש. מה היה קורה? ומה היה קורה עם אדיסון והצוות שלו שעשו 2,000 ניסיונות? היו מפסיקים אחרי 20. מה היה קורה אם תינוק שמנסה להתהפך היה מחליט אחרי כמה ניסיונות שזהו, התהפכות, זה overrated, אני אתרגל ככה לראות את החיים בפוזה הזאת, ובגלגול הבא אני אנסה עוד פעם. תקשיבו, כישלון, תכלס כישלון זה מילה שהיא לא אמיתית, היא מילה שקרית, אבל אם אנחנו כבר משתמשים בה, בואו נשתמש בה בתור לא ההפך מהצלחה, כי אין דבר כזה, אלא הוא חלק מהצלחה. כל ניסיון שעשינו, למדנו ממנו משהו. איפה זה מאתגר? אם אנחנו עושים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם את אותו דבר, ולא מוכנים לגדול, ולא מוכנים להוציא את הפקקים ולהוריד את המשקפיים ולפתוח את הראש, ואנחנו עושים את הדברים אותו דבר, אז כן, איינשטיין כבר אמר על זה, של לעשות את אותו דבר ולצפות לתוצאה אחרת, זה אי שפיות, כן? אבל זה שאנחנו מנסים ולא מצליח לנו, ואנחנו מנסים עוד פעם ועוד פעם, זה החיים, זה תכלס החיים. לפעמים קורה מקרה נדיר שהלך לנו די על ההתחלה, ומקרים האלה הם מאוד מסוכנים, כי אז אם זה הלך לנו על ההתחלה, וואו, אנחנו יכולים להאמין שככה הדברים קורים בחיים, אבל זה לא נכון. אז אני שואלת אתכם, האם יש לכם חלום או רצון או משהו שממש רציתם הרבה זמן, וויתרתם עליו, או עוד יותר גרוע זה להדחיק את הרצון, אני מכירה את זה על עצמי, בגלל שניסיתם כמה פעמים ולא הצליח לכם? יש לכם כאלה דברים בחיים? אני אשמח לשמוע. אתם יכולים לשתף מה, ואתם יכולים גם לא להגיד מה, אבל תגידו אם יש לכם איזה חלום או שניים, שפשוט אתם קרובים לייאוש או התייאשתם. אולי זה לעשות רילוקיישן או לטייל בעולם, אולי זה להביע את עצמכם, לכתוב ספר, לביים סרט, אולי זה ללמוד מוזיקה או לנגן, אולי זה לבטא את עצמכם באומנות, אולי זה ליצור זוגיות או לשקם זוגיות. יש משהו כזה בחיים שלכם שלא הוגשם עדיין? איזה חמודה, איילת. כן, זה חוק משנה תפיסה. בריאות, אוקיי, בריאות זה חשוב מאוד. מה עוד? שתפו אותי, מה עוד? יש פה מישהו שחלם על לעזוב את הארץ או לנסוע לכמה שנים, ירידה במשקל, אוקיי. האם יש פה מישהו מדהים, יש לך הרבה חלומות, אוקיי, מדהים, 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 אנחנו מתקדמים. מי עוד רוצה לשתף? להפסיק לעשן, מדהים. מה עוד? איזה עוד דברים? מי פה חלם ללמוד משהו בתחום של היצירה? מי פה חשב על לנסוע לחו"ל? מי פה מחפש זוגיות וכבר כמעט מוותר על זה? או חי במערכת יחסים שהוא קצת מתפשר והוא היה רוצה לעשות שם שינוי? שתפו. למצוא את העבודה המתאימה לי. מדהים, מדהים, מדהים. וואו. תודה על השיתופים שלכם. תודה. אז עכשיו, רגע, אתם משתפים מאוד, אני רוצה לראות, להצליח לשחרר. לשחרר מה, מירי? עכשיו אנחנו נתחיל לדבר על הדבר השלישי,
אוקיי, תקיעות העבר. הנה, אז בדיוק זה הטיימינג. את רואה איזה יופי, בדיוק אנחנו פה. הגענו לדבר השלישי, שבאמת הוא סופר משמעותי, והוא משנה חיים. ממש ממש משנה חיים. ובמאמר מוסגר אני אגיד שכל דבר שאמרתי פה, אם עושים אותו, באמת עושה עבודה. כמובן שאנחנו לא מסתפקים בדבר אחד, כי לא סתם אנחנו מרגישים תקועים, יש לנו שם דברים לשדרג ולטפל בהם, אבל הנה הגענו למשהו, לכלי מדהים. והכלי הזה, זה הסיפור שלכם. לכולנו יש סיפור, כמובן יותר מאחד, והסיפורים האלה הם נוצרו כשהיינו ילדים, רובם נוצרו בילדות של הגלגול הזה, נדיר שיש דברים שאנחנו, יש פה ושם, אבל בדרך כלל אנחנו באים לתוך משפחה שאנחנו יכולים להגיד לה תודה, שהיא יוצרת, היא עוזרת לנו ליצור את הסיפורים שאנחנו מספיק נתקעים מהם מהילדות הנוכחית, ובאמת הסיפורים האלה נוצרו בדרך כלל מדברים שאמרו לנו על עצמנו, ושאנחנו פירשנו או שמענו, ומנקודת מבט של ילדים, הם אפילו, הרבה פעמים זה אפילו לא היה משהו שמכוון לרוע, ואני רוצה רגע להגיד במאמר מוסגר שהילדות שלנו היא קריטית, לא משנה כמה ורודה היא הייתה, ויש הרבה אנשים שיש להם ילדות קשה, אבל יש גם הרבה אנשים שיש להם ילדות נהדרת. בכל מקרה, ילד מפרש בצורה מסוימת את החיים, זה חלק מהעניין, ובואו נלמד מה לעשות עם זה. אז הסיפור הוא נדבק אלינו, ממש הוא נדבק כמו תחפושת, הוא הופך להיות האור שלנו, ואז בעצם הוא הופך לבמה שהחיים שלנו מתרחשים עליה. הסיפור הזה בונה לבנה על גבי לבנה את החומות השקופות, את אלה שאנחנו בום חוטפים כל פעם את המכה הזאת במצח. או באצבע הקטנה של הרגל, זה תלוי מה פוגש את החומה קודם. עכשיו, איך הסיפורים האלה נוצרים? דברים ששמענו את הקרובים שלנו אומרים עלינו, כן? הילדה ביישנית, הילדה חושבת רק על עצמה, הילדה לא הרבה יצא ממנה, הילדה לא טובה בדברים לוגיים, כל מיני כאלה. דברים שהסקנו ממה שראינו סביבנו, אם אנחנו ראינו את המשפחה מתנהלת בצורה מסוימת, לכל משפחה יש דינמיקה, ואם יש לנו אחים, ואם אחים היו נגיד קצת שובבים, ואנחנו הסתכלנו וראינו מה השובבות הזאת מקבלת, איזה יחס היא מקבלת, אז אולי לקחנו צעד אחורה, והחלטנו שנהיה שתקנים, או כמובן הפוך, כל אחד עם הפרשנות שלו בתור ילדים, זה בעצם כמו מין מנגנוני הישרדות כאלה, כן? זה לא משהו שיש בו היגיון. אמונות שאימצנו מהפחדים להתמודד עם דברים, כן? נגיד אם פחדנו לעשות משהו, אז לא נגיד לעצמנו פחדנו, נגיד לעצמנו הדבר הזה הוא לא טוב, או הוא לא בשבילי, או כל מיני כאלה דברים. וכמובן אמונות ודפוסי חשיבה של אלה שגדלנו איתם. עכשיו תראו, כדי ליצור שינוי מהותי, אנחנו צריכים לשנות את הסיפור שלנו. אנחנו צריכים לכתוב אותו מחדש. זה מאוד משמעותי, ואני כבר אומרת מראש, כי הייתה לנו את השאלה הזאת קודם, שזה לא מספיק לעשות את זה בדמיון. זה בדיוק העניין, לדעת, להתחבר, כן, אני עכשיו מקשיב, לא, צריך לעשות את זה באמת. אתן לכם דוגמה, הייתה לי לקוחה אחת היה לה פנטזיה ממש, הרבה שנים היא רצתה, מי שהייתה צעירה, היא רצתה ללמוד איזשהו סוג של טיפול, שהוא מצד אחד טיפול אלטרנטיבי, אבל בשבילו היה צריך ללמוד קצת גם כימיה וביולוגיה, ומכיוון שבבית אבא שלה תמיד אמר לה שזה לא מתאים למקצועות ריאליים, הוא בעצם עשה את זה בשביל להגן עליה, כן? הוא לא רצה שהיא תתאכזב, כן? הטוב לב של ההורים שלנו, באמת, אני אומרת את זה בלי ציניות, אני זוכרת שאני כל הזמן אמרתי לבן שלי, אתה לא צריך ללכת לצבא, אני יכולה לעזור לך, אני יכולה לשחרר אותך, ובאמת הוא לא רצה שאני אשחרר אותו, וכמה שזה לא התאים לו, זה שינה לו את החיים, ושינה לו את החיים מאוד מאוד לטובה. זאת אומרת, ההורים שלנו רוצים לפעמים להגן עלינו, אבל הם לא באמת יודעים מי אנחנו ומה נכון בוא נגיד, מה נכון לדרך שלנו. אז אותו אב שאמר לביתו, עזבי, זה לא בשבילך, היא נשארה עם החלום הזה תקוע בתוכה.
זה מעלה בכם תובנה כלשהי, מוריד לכם איזה אסימון, ככה באינטואיטיביות, כי עוד מעט ניכנס לזה טיפה יותר לעומק, אבל כבר עכשיו יכולים לעלות לכם כל מיני משפטים שפתאום הזיכרון מהילדות, או דברים שאתם רגילים להגיד על עצמכם, אני לא טובה בזה, אני כן טוב בזה, זה לא מתאים לי, אני לא אצליח בזה, כל מיני דברים כאלה שאולי בכלל לא קשורים אליכם. אז תכף אנחנו נתחיל לראות איך כותבים סיפור חדש. זה נשמע פשוט, אבל האמת היא ששנים לקח לי ליישם את זה עד הסוף, והדרך ממשיכה. זה גם לא נהיה, אין לזה סוף, כי כל הזמן יש עוד דברים שעולים אל פני השטח. אז כמו שאמרתי לכם, בתחילת הדרך שלי הייתי מעצבת בגדים, שהיו לי קשיים כלכליים ואתגרים של אימא חד-הורית. והיום, איכשהו, תוך 25 שנה, 26-25 שנה, הגעתי למקום שאני באמת מומחית לטרנספורמציה, מלווה אנשים כל השנים האלה, ואני באמת מוצאת את עצמי, כותבת את הסיפור שלי שוב ושוב ושוב, כי בכל פעם אני יכולה לשנות עוד דברים שעולים מתוך העומקים. בדרך שלי באמת אספתי כלים מדהימים, גם ברמה האנרגטית, גם ברמה הרוחנית, גם ברמה התודעתית. אחר כך ב-2011 פגשתי את העיצוב האנושי, שבאמת שינה לי את החיים, ועסקתי בו 14 שנה באינטנסיביות, וגם ממנו המשכתי. כמובן שיש לו תפקיד, אבל הרבה פחות גדול ממה שהיה קודם. כי, למה? כי הדבר היחיד הקבוע בחיים הוא השינוי. ואנחנו צריכים לסגל את המשפט הזה ולזכור את זה שאנחנו לא יכולים להיתקע על משהו, לאחוז בזהות, לאחוז בדמות, זה לא טוב, לאחוז בסיפור. נכון, עוף החול ממש. זה גם העידן שאנחנו עכשיו נכנסים אליו, עידן עוף החול, שכולנו צריכים להיות עוף החול. אנחנו חייבים ללמוד לשחרר ולהיות הדבר המתחדש הזה. ועם הזמן, מתוך ההתנסות והמסע שלי, אני בעצם פיתחתי מודל שאני קוראת לו גאיה, שזה גילוי, אומץ, יצירה והגשמה. ובעצם בעזרת המודל הזה אני לוקחת אנשים שלב אחר שלב לתהליך של חיבור לאמת שלהם, לאהבה עצמית, וביחד אנחנו מגשרים על הפער הזה, הפער החמצמץ הזה, בין מה שאני יודעת שאני שווה, לבין מה שאני רואה את המציאות שלי. וזה מדהים. ואני ממש שמחה שיש הרבה אנשים שבאמת עוברים איתי את התהליכים בצורה כזאת או אחרת, ופשוט חוזרים לקחת אחריות על החיים שלהם ולהגשים את החלומות שלהם. אז אני רוצה לתת לכם את התקווה הזאת, כי זה אמיתי וזה אפשרי. אז בואו נחזור לסיפורים עכשיו. אמרתי לכם מקודם, ככה רמזתי לכם, לי היה סיפור על עצמי שאני לא טובה בחלק הלוגי של החיים, שאני רק מרגישה ואינטואיטיבית, ואין לי יכולת להבין מהלכים עסקיים וכלכליים. הסיפור הזה מאוד נתמך על ידי שני ההורים שלי בכל מיני צורות, אני רק בדיעבד קלטתי את זה, ושוב, אין לי תלונה אחת עליהם, הם היו הורים מהממים, אבל מה לעשות, אני אחרת, וכל בן אדם הוא אחר, וכל בן אדם הוא מיוחד, והוא צריך לגלות את עצמו, ועדיף שהוא יגלה את עצמו בלי שיגידו לו מי הוא, אבל זה המצב. והסיפור הזה מאוד מאוד הקטין אותי, והוא מנע ממני במשך שנים ליצור פריצת דרך כלכלית. והיום החיים מראים לי את השינוי, כי אני שכתבתי את הסיפור שלי, בצורה מודעת שכתבתי אותו. בואו נבין משהו משמעותי. אני רוצה שרגע תקראו את המשפט הזה ותקשיבו בלי הפקקים ובלי המשקפיים, עם הראש פתוח, תקשיבו. אותה זהות שתקועה עם סיפורים שמנהלים אותה, לא תצליח ליצור מציאות חדשה. זאת אומרת, זה חשוב להשתמש בחוק הראשון של הכישוף. וזה חשוב לזכור שאנחנו צריכים לנסות המון פעמים. תכל'ס זה לא לנסות, זה לעשות. אנחנו צריכים לעשות הרבה פעמים בלי קשר לתוצאה. אבל מאוד מאוד חשוב שנעבוד על לשחרר את הזהות הזאת. זה ממש ממש משמעותי. אנחנו חייבים להסכים לשחרר אותה. זה סוג של למות, אפרופו עוף החול שהזכרנו פה. הזהות שלנו
יש לנו איזה רעיון שהזהות שלנו זה משהו שלא נפרד מאיתנו, אבל הזהות שלנו זה תכלס אוסף של הרגלים ומחשבות שאנחנו רגילים לחשוב על עצמנו. כי תחשבו על אותה ילדה שאמרו עליה שהיא ביישנית, אם היו אומרים עליה, וואי, איך היא רוקדת יפה לפני האורחים, אז היא הייתה רוקדת יפה לפני האורחים, כן? אנחנו יכולים, המוח שלנו יכול להיות מתוכנת, אנחנו מאוד מושפעים מסביבה. דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם משהו, הוא לא מופיע פה במצגת, אולי צריך להוסיף אותו, אבל אני רוצה שתדעו משהו ממש חשוב. סביבה פי 1000 יותר חשובה מכוח רצון. זאת אומרת שאנחנו נורא נורא מושפעים מהסביבה שלנו, והיום אנחנו יכולים לבחור אותה. אנחנו יכולים לבחור את הסביבה. פעם, בתור ילדים, לא יכולנו לבחור את הסביבה. אז תסתכלו על זה. הזהות נוצרת מהסביבה. אם אני רוצה לשנות את הזהות שלי, אני מזיזה את עצמי לסביבה שהיא נכונה לי, שהיא משקפת לי את מה שאני רוצה ליצור בחיים שלי. כי מה שבאמת מנהל אותנו הוא תת המודע, ושם גרים הסיפורים שהזהות השקרית שלנו אוחזת בהם. וגם אם עשינו עבודה, ועשינו ללא ספק, מי שנמצא פה ללא ספק עשה עבודה, איפה שאנחנו תקועים, אלה המקומות שיש עדיין רבדים של הסיפור שלנו, שמנהלים אותנו. ואני רוצה גם להגיד עוד משהו, שזה בסדר. אנחנו לא בבית משפט, אנחנו תמיד מתקדמים עד איפה שאנחנו יכולים, אבל אז כל שלב אנחנו צריכים רגע לעצור ולהגיד, אוקיי, כמה, נשאר פה איזה פקק באוזן או משהו, יש איזה מיסוך שאני יכולה להוריד מעצמי ולראות עוד משהו. עכשיו, לא להיבהל, אפשר לעשות את זה צעד אחרי צעד. כל מה שאנחנו צריכים זה להתחיל לאתר את הסיפורים שעדיין לא שחררנו. ואנחנו תכף נעשה את זה. אחרי שמאתרים את הסיפור שלנו, כשמתחילים לפרק אחד, מלא עולים על פני השטח, אז מתחילה עבודת הקודש שמביאה אותנו לשינוי מהותי, וזה לכתוב את הסיפור שלנו מחדש. יש דרך לעשות את זה בצורה כל כך עוצמתית, עד שלחיים לא תהיה ברירה, אלא להביא לכם את המציאות החדשה בכל דרך אפשרית. רק מה? עוד משהו חשוב שאנחנו ככה מתפלק לנו, במיוחד כי אנחנו יודעים, הנה עשינו, דמיינו, אני יודעת איך זה נראה, זהו, לא. אנחנו צריכים לספר את הסיפור החדש הזה לעצמנו כל יום, כל יום. במיוחד כשהוא מתחיל להתגשם, כשהוא מראה סימנים, וזה הפח שכולנו נופלים בו. עכשיו למה? אני אגיד לכם, כמה שנים אתם הולכים עם הסיפור שתוקע אתכם, שמצמצם אתכם? אני בטוחה שכבר עלו לכם פה רעיונות על הסיפורים שלכם, ואני מבקשת שתכתבו כמה שנים אתם הולכים עם הסיפור שתוקע אתכם. אני ממש רוצה לראות את זה. כי אני יודעת שאני עם סיפורים של כמה וכמה וכמה עשרות שנים, ואם אני הולכת כמה וכמה וכמה עשרות שנים עם תוכנה, זה לא יעזור לי ש3 ימים אמרתי לעצמי את הסיפור החדש. זה גם אפילו לא יעזור לי אם אני כמה חודשים אגיד. מילדות, בבקשה, מילדות. אז אם יש פה אנשים בני 30, אז זה 30 שנה, ואם יש פה אנשים בני 50, ואם יש פה אנשים בני 60, אז זה הרבה מאוד שנים. ומה שקורה, כשאנחנו בהתחלה בהתלהבות, ואנחנו זוכרים את הסיפור החדש והולכים איתו בתוך הראש, מה שאז קורה, זה שהקולות הפנימיים שאנחנו נוטים ליפול ולהזדהות איתם מאוד מאוד מאוד, הם מתחילים, זה נראה ככה, לא צריך לדבר כשרואים את התמונה, הם מתחילים לעשות לנו תזמורת מטורפת. שנייה אחת, אני רק רוצה לראות שכולם על מיוט, אוקיי. כרגע אני עושה לכם כאילו מיוט לגמרי. אז כשאנחנו דלוקים והכל סבבה, בדיוק אז הקולות האלה מתחילים להרים את הווליום, ואז אנחנו מתחילים, זה מתחיל לערער, והאוטומט קופץ, האוטומט של הסיפור הישן, של המחשבות שלנו על עצמנו, של כל מה שמשאיר אותנו במצב שלשמו נתכנסנו פה, קורה. ולכן,
זאת הסיבה שאנחנו צריכים לספר את הסיפור החדש לעצמנו כל יום. כל יום, כל יום, כל יום. ולא להפסיק. אתם זוכרים את ההתמדה? לא להפסיק. אז בואו נלמד את הצעדים העיקריים לכתיבת הסיפור החדש שלנו. תרשמו לכם, ואם בא לכם להתחיל עכשיו ממש, זה מושלם. אנחנו עושים שתי רשימות. בואו נעשה את הרשימה. בואו ניתן לזה כמה דקות קטנות, ונעשה את העבודה. רשימה ראשונה, כל מה שאנחנו רוצים להוציא, לשחרר מהחיים שלנו. ובואו תיתנו לי דוגמה. דבר שאתם בוחרים להוציא מהחיים. אם יש לכם כמה דברים, זה נפלא. ועכשיו, בבקשה, אל תהיו סקפטיים, אל תגידו כבר ניסיתי, פשוט דף חלק, ממש דף חלק כמו דף חלק במחברת שלכם. מה אתם רוצים? הכל אפשרי. אפייה של סינדרלה פה, או הדג זהב, מה שאתם בוחרים. יש לכם אינסוף משאלות. מה אתם רוצים להוציא מהחיים? מה אתם רוצים לשחרר מהחיים? אתם מוזמנים לכתוב ברשימה וגם בצ'אט. אני מפרשת את הדממה בשתי דרכים. אחת זה שאתם עסוקים בלכתוב את הרשימה, והשנייה זה שאתם עוד שנייה גם כותבים את זה בצ'אט. הנה, אני רואה שבאמת זה קרה. אמונות מגבילות, קיבוץ מאחריות, לשחרר את הילדים, גדול, גדול, גדול. כשאת אומרת אמונות מגבילות, בואי תכתבי משהו אחד ספציפי, איזשהו סיפור שעלה לך, איזה משהו שאת מספרת על עצמך, משהו שאת מאמינה בו על עצמך, שהוא כביכול התירוץ שמפריע לך לעשות שינוי. חפצים מיותרים מעולה, אני ממליצה לכולם לעשות סבב בית ולהעיף דברים. אתם זוכרים שהבית זה התרחבות, הרחבה של שדה האנרגיה שלנו, ואם יש שם ג'יפה, וואו, הכלה מוגזמת של המציאות, מדהים, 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 מדהים. פחד מהמוות של קרובים לי, מדהים, מדהים, תודה, תודה קודם כל על השיתופים שלכם, תודה, ממש מדהים. אוקיי, אז אקס מיתולוגי, תודה. בוא'נה, אתם מהממים, אתם פשוט מהממים בפתיחות שלכם ובשיתופים, מדהים. או מחשבה שאולי כבר לא אצליח להגשים את עצמי, מור, אני רוצה להגיד לך שהמחשבה הזאת, מתחילות לי דמעות ממש, המחשבה הזאת היא המחשבה שהביאה אותי לפריצת דרך האחרונה שלי, שבגינה ובגללה אני פה איתכם. אז זה זה לא אמיתי הדבר הזה, אבל אני מבינה, אני יודעת כמה זה מרגיש אמיתי, וואו, זה יכול ממש לעשות התקפי חרדה, הדבר הזה. אז אתם רושמים במחברת? זה חשוב שיהיה לכם את כל הדברים האלה, כי אחר כך אני אגיד לכם מה לעשות עם זה. חמודים אתם שאתם עושים את זה איתי. פחד מגיל 50 שמתקרב. אז אני רק ארגיע אותך, בלי קשר, תראה, אתם מקבלים פה, בגלל שאתם משתפים, אתם מקבלים מתנות. אז גיל 50 הוא פריצת דרך מהממת, פשוט מהממת. הרבה דברים שתקועים עד גיל 50, בגיל 50 משתחררים, כמובן שצריך להיות מוכנים לשחרר דברים, אבל הגיל עצמו זה גיל של פריצת דרך ושל הגשמה, דאגות אינסופיות. אוקיי, מדהים, יופי, אני מודה לכם על השיתוף. ובואו נסתכל עכשיו גם על הרשימה השנייה. הרשימה השנייה שאנחנו עושים על דף אחר לגמרי, זה מה אנחנו רוצים לברוא, ליצור בחיים שלנו. ושוב, אנחנו בהנחת יסוד שהכל אפשרי. אז דברים שאתם רוצים, החלומות שלכם, מה אתם רוצים בחיים? תכתבו. תכתבו אצלכם ותכתבו בצ'אט. מאוד כיף שאתם משתפים פעולה, זה מגניב, זה משמח.
ופה, תזכרו, זה אה, דג זהב או זה של סינדרלה. בואו נראה מה ש... Mm. אז זהו, אז לגבי הגיל 50, אתם תמשיכו לכתוב, אני רוצה להגיד לכם משהו. אמ, יש לנו מחזורי חיים בחיים, וגיל 50 הוא גיל של הפריחה. הוא בעצם עד גיל 50 אנחנו אפילו לא התחלנו להגשים את עצמנו. בגיל 40 נגיד זה מתחיל איכשהו, גם יש את משבר גיל 40, כי שם כל מגדלי הקלפים צריכים להתמוטט, וצריך לבחור שוב, וזה שינוי כיוון. אבל 50 זאת פריחה, זה לא סתם פריצה, זאת פריחה. בעצם עד גיל 50 אנחנו בכלל לא יכולים להגשים את עצמנו במלואנו. תחשבו על כל החבר'ה הצעירים שהם מרגישים מוגשמים, זה כלום, כלום, כלום לעומת גיל 50. באמת, גיל 50 זה משהו מדהים. אז אני כבר אומרת לכם את זה, וגם יש אחר כך. אני כבר גם את ה-60 עברתי, אז אני יכולה להגיד לכם שיש כל הזמן הפתעות, ואנחנו פה במסע של גדילה. אין כמילה, יש גדילה. כי גם בגיל מבוגר, נכון, יש הגוף כמל, אבל דברים אחרים הם בפריחה והם במילוי תפקיד, אז זה קודם כל. ומי שכתבה, אורנה כתבה לגבי זוגיות לבנות שלה, שוב שנבין שאנחנו לא בוראים מציאות לאנשים אחרים. כן, בדיוק, גיל 40 זה התחלה של הפירוקים והקריסות, בדיוק ככה, וזה חשוב שיהיו פירוקים וקריסות. כן, אני עוד חודש בדיוק אהיה בת 62. אני רוצה רגע להגיד משהו חשוב לאורנה ולכולכם, אנחנו לא בוראים מציאות לאנשים אחרים. כמובן שאנחנו משפיעים מאוד על המציאות שלהם, לכן חשוב שנהיה בתדר גבוה וחשוב שנעשה עבודה על עצמנו, אבל אם את תגשימי את הזוגיות שלך, אם הזוגיות שלך תהיה בריאה ומדהימה, אם את תחיי בשפע, אם את תייצרי קצת מכל דבר שאת רוצה למגנט, זה ידבק בהם, אבל אנחנו לא יכולים לחיות את המסע של הילדים שלנו, ולא יכולים להציל אותם מפני המסע חיים שלהם. זה ממש חשוב. איזה חמודים, תודה, תודה על הפרגון. תודה, ממש תודה. זה מה שאהבה עצמית עושה. אוקיי, אז כתבתם את הרשימה שלכם? עכשיו אני אגיד לכם מה אתם עושים, אתם תמשיכו לעשות את זה אחרי המפגש. אתם ברשימה הראשונה, אתם תעתיקו אותה, או תתלשו את הדף מהמחברת, או תעתיקו אותה לרשימה אחרת, ואתם תעשו עם עצמכם טקס שחרור, אתם תתכווננו, אתם תודו שאתם משחררים את הדברים ותשרפו, חמודים, תשחררו רגע את הגיל, אנחנו פה עושים משהו משנה חיים. תשרפו את הדף הזה של מה שאתם רוצים להוציא מהחיים, כיוון שהאש היא טרנספורמטיבית. האש היא בעצם כלי לטרנספורמציה, ואתם רוצים להתמיר את האנרגיה הזאת ולהפוך אותה לאהבה. אתם לא רוצים להעיף את הדברים סתם, אתם רוצים לעשות לה טרנספורמציה לרשימה הזאת. אז זה חשוב, והרשימה השנייה היא תהיה אבני הדרך לסיפור החדש שלכם. בואו נסתכל על הרשימות האלה ונבחן. מה הסיפור שעולה לכם שמסביר למה עד היום זה לא קרה? זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על הירידה במשקל ועל השחרור הפחדים ועל כל הדברים האלה, כן? מה התירוץ שעולה בכם שאתם ממש ממש מאמינים לו? ואל תנסו להיות עכשיו חכמים ומודעים ויפי נפש, לא, תנסו דווקא להיות הכי אינטואיטיביים. מה עולה לכם? התירוץ הראשון שעולה לכם, בלמה זה לא קרה לי עד עכשיו? אני לא יכולה למה? מה התירוץ? אני לא יכולה כי? כזה, כאלה דברים. אני אתן לכם דוגמה על עצמי. אוקיי, אני לא יודעת להתמיד. זה סיפור מעולה. תרשמי לך אותו, תמרקרי לך אותו. אני אתן לכם דוגמה. נניח שאני רוצה להוציא מהחיים שלי את הלבדות.
כל ההסברים המדעיים למיניהם, אה, הם תירוצים של המיינד. את השקופית הקודמת. זאת השקופית הקודמת? או מור, מעולה, אני לא מספיק מוכשרת, זה סיפור טוב. כל התירוצים המתוחכמים זה לא סיפור טוב. אני אומרת לכם, זה מתוחכם מדי, אנחנו לא רוצים להיות מתוחכמים, כי התת מודע שלנו הוא לא מתוחכם, הסיפורים האלה הם ילדיים, זה תירוצים שכמובן לא קשורים למציאות, אבל הם שם ומנהלים אותנו, ועדיף שנסתכל למה שמנהל אותנו בעיניים, ולא ננסה להיות יפי נפש, כי זה בעצם מה שתוקע אותנו. אנשים ככל שהם יותר מפותחים ויותר אינטליגנטים, יותר קשה להם לשנות דברים. כן, זה שיש לך משהו לתת לעולם, אולי זה דמיון. כן, חוסר רצון, חוסר מוטיבציה. אוקיי, עצלנות, אני עצלנית. אוקיי, אני עצלנית. אני נותנת לכם רגע דוגמה, כי אנחנו מתקדמים טיפה, אז נניח שאני רוצה להוציא מהחיים שלי את הלבדות, ואני רוצה להכניס לחיים שלי אינטימיות, כן, חברות אינטימיות, זוגית, לא משנה. ונגיד אני שואלת את עצמי, למה בעצם זה לא קרה לי? ואני לא מסבירה, אני לא כמוהם גדול, אני נותנת לה תשובה לעלות בלי לחשוב, כן? לא מהשכל, כי השכל זה בדיוק מה שתוקע, זה בדיוק החומות השקופות האלה, כן? אני נותנת לאינטואיציה שלי להביא את התשובה, ומה התשובה? אני שומעת את אמא שלי מדברת, אני שומעת אותה ממש, זה אמיתי, זה מה שאני שומעת את אמא שלי אומרת לי. את חושבת רק על עצמך, את עקשנית, קשה להסתדר איתך. את הקשה להסתדר איתך הזה אני שמעתי בגיל מאוד מאוד צעיר, למרות שהייתי ילדה מופנמת ושקטה, אני לא מבינה למה היא חשבה שקשה להסתדר איתי, אבל אני לקחתי את זה פנימה. ואז פתאום הבנתי שהפחדים שלי, שאני לא מתאימה לזוגיות או לא אצליח בזוגיות, הם כנראה מנהלים אותי והם אפילו לא שלי. זה כאילו בוינג כזה, המוח כזה, הנורה נדלקה. זה וואו. אני רוצה את הוואו שלכם, אני רוצה שאתם תגיעו לוואו הזה. אז אל תסבירו לעצמכם, כי אני יכולתי להגיד את מה שאני תמיד אומרת, שלא פגשתי גברים שמתאימים לי, ושאני יותר מדי אינטליגנטית בשביל רוב האנשים, זה מה שסיפרתי לעצמי הרבה מאוד שנים. אני לא רוצה שתספרו לעצמכם את הסיפור הזה, אני רוצה שתיתנו לאוזניים הפתוחות שלכם עכשיו לשמוע את הקול של אמא או אבא או הדוד או לא משנה, או מה שדמיינתם. כי אנחנו עוד פעם לא מאשימים פה אף אחד, זה מה שהיה צריך לקרות, כן? זה הדרך שאני הייתי צריכה לעבור, אבל אני רוצה שתגיעו לוואו שלכם, וזה פריצת דרך. אז אם עלה לכם איזה וואו קטן עכשיו, תשתפו אותו. אני מאוד אשמח, בשבילכם, דרך אגב, השיתוף הוא מאוד חשוב בשבילכם, לפחות בשבילי, אני נהנית, אבל כשאתם משתפים, אתם כבר בעשייה ולא רק בחשיבה ובהקשבה, אתם כבר יורדים למגרש ולא יושבים רק ביציע. אז עכשיו, כשיעלו לכם כל הדברים האלה, אוקיי, הייתי שמה על זה סימן שאלה. את זוכרת את הסימני קריאה שביקשתי שנשים בצד? אני הייתי שמה על עניין המשקל סימן שאלה, ולא להגיד זה לא נכנס אליי פנימה, כי דברים נכנסים אלינו פנימה. אז תראו, עכשיו, אחרי שאנחנו אתם תתחילו לראות את הסיפורים הישנים, אפשר להתחיל לכתוב את הסיפור החדש. ואנחנו יוצרים אותנו מחדש, כמו שאנחנו רוצים להיות. מי אני? איך נראים החיים שלי? איך אני רוצה לצייר לעצמי את מה שעד עכשיו היה תקוע? לאן אני רוצה להגיע? קודם כל, שיהיה לי את זה ברור מול העיניים, לא בראש, על הדף. בסדר, יש פה עבודה לעשות, יקירתי. קודם כל, אני רוצה להגיד לך ממש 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 תודה על זה שאת משתפת. זה נוגע וזה אמיתי וזה כן, זה מקסים. אני מסתכלת לשם כי אני קוראת את הצ'אט. אני ממש ממש שמחה שאת שמה את זה פה, ותכף נדבר על ההמשך, מה עושים עם זה. אז קודם כל אנחנו רוצים ליצור את עצמנו מחדש. עכשיו בואו נראה איך אנחנו יוצרים את הסיפור שלנו.
אנחנו כותבים אותו, כותבים, אמרתי, לא מדמיינים, כותבים אותו בהווה ובהוקרת תודה. הוקרת תודה זה תדר מדהים שמנטרל קולות ומרגש. תנו כמה שיותר פרטים. עכשיו, הפרטים זה לא הבנות שלי התחתנו, אלא אני רואה את המשפחה שלי ומתרגשת, ווואו, ונמצאת באירועים המשפחתיים, ועם בגדים מהממים, אני רואה את הבגד שקניתי לחתונה של בני המשפחה, כאילו, אנחנו לא מלבישים עליהם, אבל אנחנו חווים ומתרגשים ממה שאנחנו היינו רוצים להרגיש, כן? בכל תחומי החיים, והכי חשוב, מרגש ואותנטי. תקשיבו, חברים, אנחנו צריכים להתרגש מהסיפור. אנחנו צריכים לחוות אותו כדבר הכי מוטרף ומדהים שקורה לנו. אנחנו צריכים לבכות ממנו, אנחנו צריכים לחוש דפיקות לב כשאנחנו קוראים אותו. כי מה שיפרוץ את החומות זה לא משהו מנטלי. החומות הן מנטליות והן חזקות מכל הבולשיט שיש לנו מתחת לפני השטח. אתם יודעים שהתת מודע שלנו זה 97% ממה שאנחנו, ושם אין לנו, באמת, אין לנו שליטה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לתכנת אותו בצורה אוהבת עם הרבה רגש. וחשוב, כל יום, כל יום, כל יום להתחיל את היום עם להקריא לעצמנו את הסיפור החדש שלנו בקול רם, ותמצאו כל מיני שיטות, תקליטו לעצמכם, תקריאו, מה שאתם רוצים. אתם צריכים להתאהב בעצמי החדש הזה שאתם יוצרים, ולחיות אותו בתוך הראש וברגשות, בכמה שיותר מצבים וכמה שיותר רגעים ביום. זה לעשות איתחול, פשוט לעשות איתחול. אז ככה, בואו נסכם בעצם מה עשינו פה היום. למדנו איך מפעילים את חוק המשיכה באופן אקטיבי. זה מאוד מאוד חשוב, להיות אקטיביים, להזמין 2 כוסות קפה. בגלל שאני רוצה לתת לכם דוגמה אישית, אני הולכת לעשות את זה בפעם הבאה שאני בבית קפה. רגע, אני קוראת. להתראות דקלה, תודה שהיית. אם תרצי לשמוע את ההקלטה, תכתבי לי באופן אישי. למדנו איך מתייחסים להצלחה, ואיך כישלון זאת מילה שצריכה לעוף לנו מהלקסיקון. ממש, ואנחנו צריכים להבין שעד שלא עשינו 100 ניסיונות, בכלל אין לנו זכות דיבור, כן? אבל את הניסיונות, מה שחשוב זה לעשות בלי הפקקים, בלי הזה, כן? להיות מוכנים, להיות גמישים, לשנות את מה שעשינו, כדי ללמוד עוד ועוד מהניסוי והטעייה. ולמדנו שממש חשוב לכתוב מחדש את הסיפור שלנו, להסכים, להשאיר מאחור את הזהות שיוצרת מציאות שאינה רלוונטית. הכל עובד עם הכל. לא מספיק דבר אחד. 30, 40, 50, 60 שנה, יש לנו סיפורים, יש לנו אמונות, יש לנו חומות שקופות. זה לא קורה ברגע אחד. אנחנו צריכים לעשות תכנות מחדש לכל תת המודע שלנו ולכל מערכת האמונות שלנו. והכי חשוב, וזו החוויה שאני הבנתי ונפתחתי אליה, הכי חשוב זה לזהות ולהתמודד עם הקולות ההרסניים, כי בואו, כשאנחנו מתחילים ברצינות לעשות שינוי, הם מרימים את הווליום שלהם ועושים הכל כדי שנשאר כבולים לחיים הבינוניים שלנו. ולא נלך עד הסוף עם החלום שלנו. עכשיו, מה שהכי כואב לנו זאת הבינוניות הזאת. כי רוב האנשים שיש פה בחדר הם לא אנשים שהחיים שלהם נוראים ואיומים, לא. אבל המוכנות שלנו להשלים עם הבינוניות זה הרבה יותר כואב מאשר הדמויות בספרים של צ'ארלס דיקנס. כי אם באמת אתה על הפנים הכי נמוך שאפשר, בסדר, אתה לא יכול לחלום כבר, אין חלומות, אבל כשאתה חי חיים בינוניים שהם בסדר, שם זה מאוד מאוד כואב תחושת ההחמצה, כי יש לך כלים, יש לנו כלים, למדנו, אנחנו פתוחים, אנחנו מתפתחים, ובכל זאת זה לא קורה לנו. הקולות האלה, זה מדהים איך הם משתלטים עלינו, ונדמה לנו שהם אמיתיים, שהם שאנחנו צריכים להתייחס אליהם, או שהם כביכול באים מאנשים שדעתם חשובה לנו, זה כמובן השתקפות. אנחנו צריכים ממש לדעת לזהות אותם ולהפריד אותנו מעצמנו. אנחנו צריכים כלים שמורידים את הווליום של הקולות האלה.